לג'וני אחי הקטן והאהוב, אני רוצה לאחל לך לכבוד היום הולדת המון מזל טוב, שתמשיך לצמוח ולהתקדם עד 120, שתמשיך לחוות זוגיות מאושרת עם שיר, ועוד מעט אנחנו חוגגים לכם חתונה. אוהב אותך הכי בעולם, שנמשיך לצבור אני ואתה המון חוויות ביחד, וזהו, אני מקווה שתהנה היום. ג'ונה, קיביתי את כל הנרות, השברות, אלפי משאלות. זמן, לא רוצה לו לרגע קטן. מזל טוב איבן. זה רק לעלות, זה רק לגלות. אין חגיגה גגה, בלי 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 ג'וני, מזל טוב. יש לי יום הולדת, יום הולדת שמח, ילד גדול. שמי שבא תתחיל להתנהג ככה. אין חגיגה גגה. מזל טוב יונתן, we love you, מאחלות לך מלא אושר ובריאות. מזל טוב יונתן, מאחל לך המון מזל טוב להם פתאום הולדת. כולם הופיעו, קנו לי מתנות. אצלנו היקר, אני מרגיש כמו ילד ואני לא רוצה להשתנות. יש לי יום הולדת, אני חושב עליך זמן עבר. מזל טוב יונתן, מזל טוב יונתן, מאחלים לך בריאות, אושר, שמחה. שמחים שאתה הצטרפת למשפחתנו, אוהבים אותך מאוד, חתנינו. ברוך הבא חתננו, אוהבים אותך. כולנו. ביי. אפילו קאי. אצלנו עוד חודשיים, לא להתלהב. סתם, מזל טוב יונתן היקר, מאחל לך המון בריאות ואושר, כל מה שתבקש יתגשם, שיהיה הצלחות גם לבאר שבע ולברצלונה, כל אחד בדרכה, ובפרארי, בפורמולה, אתה אוהב את פרארי? לא סגור על זה. וזהו, אוהב אותך, תן בראש, תהנה היום, ובקרוב חגיגות גדולות. מזל טוב. אחי יקר, המון מזל טוב עד 120, תישאר כמו שאתה, תשתנה לעולם, שיהיה לך מלא אושר, בריאות, אהבה, שהכלבה שלך סוף סוף תאלף את עצמה ותבין מה זה לא לעלות לאספה ולשבור את השלטים, שתמשיך לקנות מלא לגויים, למרות שלפי דעתי אתה גדול מדי בשביל זה, שרק תהנה כל החיים, שתצבור מלא חוויות, ויאללה, בקרוב חתונה, נעשה לך שמח באילת, למרות שאני לא בא איתך, כי אתה לא מסכים לתנאים. אבו, הזין הכי יפה בארץ. שיהיה לך מזל טוב, ילד חרא. מתגעגע אליך, לא ראיתי אותך עוד שנה, אני מאמין. עוד חתונה, אני מחכה לזה. ככה בחשבון שאני יושב פה עם פארוז, כל היום מרחל עליך, אני אוסף סיפורים, אחי. ווואלה, לא מאמין שהגעת לגיל... רגע, כמה? אתה 26? 7? לא, מי 7? אתה שם... 25 או 6 כבר? קיצור, אחי. אני יוצא מפה בסופש, נשב בירה. מה אתה אומר? נחגוג חיים הולדת. אבו אח שלי היקר, מזל טוב עד 120 שנה, אושר, כושר, יושר, בריאות ואושר ימין, הבא לך בכל מה שתעשי, זהירות בדרכים ומלא מלא אהבה. כמו כל שנה אני נותן לך את אותה ברכה בדיוק, פשוט יותר מהר, אבל הפעם אני אוסיף גם שבהמשך זוגיות מאושרת עם ארוסתך היקרה, שיר, ובעזרת השם יאללה חתונה ויאללה משפחה, משפחה של אשכנזים, אני מת עליכם, ובעזרת השם שכל מה שתיגע בו תצליח להגיע כמה שיותר רחוק, תחום האופטיקה, יחידת שנוזל, ושבאמת אני סומך עליך אחי ומאמין בך ואוהב אותך מיליונים. אבו, מלא מזל טוב, עד 120, בקרוב אצלכם. אנחנו פה באלכסנדר. תסתכלו איפה אנחנו. מכינים את הקרקע. ואנחנו... טוב, אתה תדע את זה לפני, אבל אנחנו נשלח לך כבר תגובות. ובקרוב אצלכם, אוהבים אותך מלא. וגדלת, לא פיזית, אבל גדלת בעוד שנה. אוהבים. שרופים עליך. מזל טוב חילה, עד 120. למרות שלא הייתי בונה על זה, אוטוטו המסיבת רווקים. גבולי. אבל אם תעבור את זה, יש לך סיכוי טוב. אז המון מזל טוב. בריאות, אושר, הצלחה, לוז עמוס, עמוס, עמוס. מ-6 בבוקר עד 10 בלילה. עמוס. ושיר, שנה הבאה אין את הסרטונים האלה. אני עושה לקט במקסימום. יאללה, תבואו איתי. ואבו, אתה עדיין חייב לי מתנה לחנוכת בית וליום הולדת. אז תקזז.
יונתן אבולעפיה היקר, מאחל לך המון מזל טוב. אושר, בריאות, שמחה, אהבה עם שיר, בעזרת השם ילדים תוך שנה מהחתונה. אני מאחל לך שתמשיך להיות מאושר, שמח, בן אדם משוגע, שחק פורמולה, קונה כיסאות. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתצליח בכל מה שאתה עושה. בעבודה, בפיתוח העצמי, בפיתוח של הזוגיות, כל דבר שבא לך להצליח בו, שתצליח. אני חושב שאני אוהב אותך מכל הלב, מאחל לך באמת את כל הטוב שבעולם.